שלום ילדים וילדות, אני ליהי מינץ והיום אנחנו נלמד איך להכין לב מבלון. כל מה שאנחנו צריכים זה בלון בצבע אדום ומשאבה לנפח את הבלון. איך עושים את זה? אנחנו מלבישים את הבלון על קצה המשאבה ומתחילים לנפח אותו. מנפחים אותו כמעט עד הסוף, אנחנו משאירים קצה לקשירה, ואז לפני שאנחנו קושרים אותו, אנחנו תופסים אותו לקראת הסוף, משחררים קצת אוויר שיהיה לנו קל לקשור, ואז קושרים את הבלון. ואז אנחנו סוגרים אותו בצורה כזאת. אנחנו לוקחים קצה אחד וקצה שני ועושים קשר רגיל, כמו של פורקים לנעליים. אחרי שקשרנו, מה שאנחנו צריכים לעשות, צורה של לב. איך עושים את זה? הבלון הוא מאוד גמיש. אנחנו מכופפים אותו ככה שהוא ייראה כמו לב, ומשפשפים בצורה כזאת. שוב פעם, מכופפים.